בשבת האחרונה השתתפו אמנים, פעילים ואישי ציבור בערב סולידריות עם התיאטרון הפלסטיני אל-חכוואתי. האירוע הוא חלק מקמפיין ציבורי נגד החלטת השר לביטחון פנים לסגור את התיאטרון ולבטל את פסטיבל תיאטרון הבובות לילדים שאמור להתקיים בו בטענה שהוא מקבל מימון מהרשות הפלסטינית. פסטיבל הבובות לתיאטרון אל-חכוואתי נסגר כמו הרבה דברים שנסגרים בפנינו. אני זוכרת שהייתי קטנה והיה חג. אני לא הייתי נרדמת מרוב התרגשות. כי בשבילי זה היה יום של חופש. אני בטוחה שהרבה ילדים בירושלים, במחנות הפליטים, לא ישבו. וחלמו על פסטיבל הבובות. ואז מישהו בא בשקט וגנב מהם את החלום. זה עניין של הישרדות, גם אם תגידי לי ש... Festival is absolutely have no linkage with Al-Qaeda or Iran or Jihad or... Just heal my ass here, I have the power. I can do whatever I want. Even closing down a theater and banning a children's festival. Where? In East Jerusalem. The story of Al-Hakawati is the story of 280,000 residents of East Jerusalem. Most of them are suffering from prejudice, discrimination. אם שמתם לב, אין הרבה שחקנים ערבים. הם החליטו לא לבוא, לא בגלל שהם עצלנים, אלא מיוש וחוסר אמון שנוצר בינם, בין היהודים ובין הערבים. ופה אתם צריכים לשאול את עצמכם הרבה שאלות, למה?